טוב, שלום לכולם. אני רוצה קצת לדבר, לספר לכם סיפור אחר, לספר לכם קצת על ההיסטוריה, על ההיסטוריה שלנו עם אירוספייק. למה בחרנו את אירוספייק? ואני חושב שתמצאו שזה די מעניין. אז קודם כל, אם מסתכלים על ההיסטוריה שלנו, אנחנו בחרנו באירוספייק ב-2012. זה די הרבה זמן, 11 שנים, למי שעושה את החשבון. ובכלל, כשבחרנו את הדאטאבייס הזה, אז לא קראו לו אירוספייק. מישהו יודע איך קראו לזה? ניחושים? טוב, אני אגלה לכם. קראו לזה סיטרס ליף, זה נשמע קצת מוזר היום. ויותר מאוחר הם עשו ריברנדינג לאירוספייק, אני חושב שזה שם הרבה יותר מוצלח. והאמת בחרנו אותו, אבל בעצם המוצר ייצג את מה שהוא עושה היום, היה גרסה מוקדמת יותר של מה שהמוצר עושה היום. אוקיי, אז למה בחרנו במוצר? היו כמה דברים משמעותיים מבחינתנו, אנחנו מתעסקים, אנחנו ב-advertising business, והיה חשוב לנו כמה דברים. אחד, זמני תגובה מאוד מאוד מהירים, כמו שראיתם בהרצאות קודמות, אז גם אצלנו זה שיחק תפקיד. הדבר השני זה האחידות, זאת אומרת consistency, שהזמני תגובה לא רק יהיו מהירים, גם יהיו אחידים, גם את זה ראיתם איזה גרף באחת ההרצאות הקודמות. היה חשוב לנו היכולת לגדול מאוד עם הזמן בעלויות סבירות, שזה נתן לנו ה-SSD, כשהשווינו את זה לדאטאבייסים עם RAM שהיו מאוד יקרים, אז היה מאוד קשה לגדול, נתנו ביצועים טובים, אבל היה מאוד מאוד יקר. והדבר האחרון שהיה חשוב לנו זה cross-site replication. באותו זמן היו לנו 4 דאטה סנטרים שעבדנו בהם, 3 בארצות הברית, וזה היה אחד התנאים שלנו לעבוד עם המוצר, והייתה רק בעיה אחת קטנה, כמו שאושרת הזכירה, זה שהמוצר הזה, הפיצ'ר הזה עוד לא היה מוכן, אז לא יכולנו לקבל את הפיצ'ר הזה. מפה לשם בסוף סוכם עם החברה שאנחנו נהיה בטה קסטומר הראשון, והם זירזו את ההוצאה של הפיצ'ר הזה, וקיבלנו cross-site replication. זה היה, תזכרו את התאריך, פברואר 2012. באוקטובר, מישהו יודע מה היה באוקטובר 2012? באוקטובר ב-2012 התחילה איזו סערה קטנה בקריבים, ככה זה נראה בצילום לוויין, ותוך כמה ימים עשו תחזית, אני לא יודע אם אתם מצליחים לראות את הקו שם, איפה הסופה תעבור, וכמו שאתם רואים, ניו יורק נמצאת כאן בערך ממש בעין הסערה. ממש בעין הסערה של איפה שהסופה עברה. לסופה קראו סנדי. הוריקן סנדי. ואחד הדאטה סנטרים שלנו היה בניו יורק, וזה מה שקרה בניו יורק. אז קודם כל, ככה נראית הסערה, ככל שהתקדמה לניו יורק, זה נראה יותר ויותר מפחיד. וזה התוצאות של הסערה, היו הצפות מטורפות. יותר חמורות מהתמונה הקודמת. בניו יורק עצמה, במנהטן, היה הצפות בכל ה-Lower East Side, וזה למשל מנהרה של רכבים שהייתה מוצפת ונשארה מוצפת אחרי זה שבועות עד שפינו אותה. וחוץ מזה היו הפסקות חשמל, וכמובן הדאטה סנטר בניו יורק קרס. זה לא היה משהו של כמה שעות שיכלו להתגבר עליו, זה היה במשך ימים. ובאותו רגע אמרנו תודה רבה על הקרוס XDR או ה-Cross-Site Replication, כי בעצם הורדנו את הדאטה סנטר בניו יורק ונשארנו עם 2 דאטה סנטרים אחרים בארצות הברית, בדאלאס וקליפורניה, וזה פשוט הציל אותנו. אוקיי, אז על מה אני הולך לדבר? אני אדבר קצת, אני אספר לכם מה אנחנו עושים, שתבינו למה בחרנו את אירוספייק ולמה בכלל היה חשוב לנו כל הנושא הזה של ה-Latency והזמני תגובה המהירים. תבינו אז למה בחרנו את זה. אנחנו נראה, אנחנו סך הכל כבר 11 שנים עם אירוספייק, אז יש לנו קצת מיילג' עם המוצר הזה, נראה לכם כאילו מה בפועל, בחרנו אותו מסיבות מסוימות, האם זה באמת התקיים בדיעבד כשאנחנו מסתכלים, האם באמת זה סיפק את הסחורה. אז בואו נתחיל. אז קודם כל כמה מילים על הסטאפ שלנו. אנחנו, יש לנו 412 טראבייט, כאילו כולל רפליקיישנס בכל הקלאסטרים שלנו. 22 מיליון, ביליון אובייקטים, ואנחנו בכל הקלאסטרים שלנו יש לנו 54 אינסטנסים, 1.3 פטאבייט של דיסקים של סטורג' בכל הקלאסטר,
וסדר גודל של 17 טראבייט רם, זה חשוב בעצם בשביל כל האינדקסים שאירוספייק מחזיק בזיכרון. אם אנחנו מסתכלים על איך אנחנו פרוסים, אז אנחנו פרוסים בשישה ריג'נים, כשהריג'נים העיקריים שלנו זה ארצות הברית. אז ארצות הברית זה רוב הדאטה שלנו, ואם מסתכלים לתוך ארצות הברית, קצת לסבר את האוזן, אז תראו, יש לנו את רוב הפרוססים אנחנו עושים במזרח, בווירג'יניה, היום אנחנו כולנו בקלאוד, דרך אגב זה אחרי גלגולים, היינו כבר בכמה הוסטרים, עברנו 2-3 הוסטרים במשך השנים, ובסוף לפני 3 שנים, משהו כזה, עברנו ל-AWS. ואירוספייק עבר איתנו את כל הטרנזישנס האלה, בלי שום בעיה. אז מבחינת דאטה יש לנו קרוס-סייט רפליקיישן של 13,000 אובייקטים לשנייה לכיוון אחד, לצד השני יש 2,000. סתם להסתכל על רידים ורייטים, אז יש לנו קרוב ל-400,000 רידים פר סקנד בסטדי סטייט, לפעמים יש פיקים של 1.5 מיליון, וכתיבות יש בערך חמישית מזה. אין לנו שום, כל הדברים האלה זה סטטיסטיקות שאני מוציא מהדשבורדים שלנו, הכל עובד, אין שום בעיה, אנחנו, זה לא שזה אישיו. קצת מה אנחנו עושים, אז נילסן עצמה זה חברה של מידיה, אנחנו עושים כמה דברים, אחד זה TV ratings, רייטינג לטלוויזיה בכל מיני מדינות בעולם, אנחנו מספקים דאטה ואנליטיקס בעולם המרקטינג, אז סתם דוגמה, מה שאתם רואים פה זה, אם מישהו מצליח לראות את זה, זה אנחנו עוקבים למשל אחרי מאות סטרימים של משחקי ספורט, ומזהים עם machine learning כל מיני ברנדים בפרסומות, ובעצם נותנים למפרסמים יכולת לדעת כמה visibility יש לברנד שלהם וכמה זה שווה בכסף. והדבר האחרון זה targeting, שאנחנו מספקים יכולות לטרגטינג לפרסום, שזה מה שאנחנו עושים פה בארץ, במוצר, בקבוצה שנקראת נילסן מרקטינג קלאוד, ואני קצת אסביר מה אנחנו עושים, אז תבינו למה אנחנו צריכים את אירוספייק. אז למי שפחות מכיר את עולם המרקטינג, מה זה אומר שאנחנו enabling advertising? אז בוא נניח שאני פיצריה, ואני רוצה לפרסם, לתת קופונים לכל מיני אנשים שירו את זה בטלפונים ובמחשבים שלהם, ונניח שיש לי איזה אירוע של אופניים בסוף השבוע הקרוב, אז מה היה לי מאוד שימושי לעשות? הייתי מאוד רוצה בעצם לקחת, יצרתי את הפרסומות האלה ועכשיו אני צריך איכשהו להגיע לקהל שאני רוצה לפרסם. אני לא רוצה לפרסם סתם לאנשים כי כנראה זה לא יהיה אפקטיבי, אבל הנה אם אני אמצא את האנשים האלה שמתעניינים באירוע שקורה בסוף השבוע והם אוהבים פיצה, אז כנראה שזה יהיה הרבה יותר אפקטיבי לי. אז זה מה שאנחנו עושים. אנחנו מייצרים רשימות ארוכות של device IDs, זה מה שאתם רואים לפניכם. כל רשימה יש לה גודל אחר לפי מה שהצלחנו לזהות. את הרשימות, לרשימות האלה קוראים קהלים או audiences באנגלית. אנחנו מעלים את זה לכל פלטפורמת פרסום שאתם יכולים לחשוב עליה, כמו גוגל, פייסבוק, טיק טוק, סנאפצ'אט וכולי. ואז המפרסמים יכולים, כשהם הולכים לפרסם בפלטפורמות האלה, הם יכולים לבחור, אני רוצה לפרסם לאנשים שהם ברשימה הזאת וזאת וזאת וזאת, והפלטפורמת פרסום תעביר להם פרסומת. אז במקרה שלנו, סליחה, במקרה שלנו, נניח, אני ארצה לפרסם כנראה לכל אלה שאוהבים פיצה, וגם בעניינים של סייקלינג, של אופניים, אז קיבלתי את החיתוך הזה באדום, ולחבר'ה אלה אני רוצה לתת את הפרסומת. איך זה עובד בפועל? אז מה שאנחנו עושים באירוספייק, אנחנו שומרים פרופילים. בעצם לכל ID שזיהינו, ID זה בעצם איזה מזהה יוניקי של device, זה יכול להיות של בראוזר, של דפדפן ואז זה קוקי, או של טלפון נייד, אנחנו לא יודעים מי זה הבן אדם, זאת אומרת כנראה שלכולנו יש חלק מה-IDs שלנו יושבים אצלנו בדאטאבייס, אין לנו מושג מזה, אבל כן אנחנו מצליחים לזהות כל מיני דברים על הבן אדם, כי למשל אם הבן אדם כל הזמן קורא כתבות של סייקלינג ואיזה שותף שלח לנו איזה מידע על זה, אז אנחנו יודעים שה-ID הזה כנראה חובב של סייקלינג וכולי וכולי. ואת זה אנחנו עושים בעזרת Machine Learning. אז במקרה של אירוספייק, מה אנחנו מחזיקים? אנחנו מחזיקים את הפרופילים. הפרופילים זה בעצם, זה ה-Key Object, ה-Key Value שלנו. ה-Value זה הפרופיל, ששם אנחנו מחזיקים מין תגיות כאלה של מה למדנו על ה-ID הזה, ועוד קצת מידע שפחות רלוונטי. אז אם אנחנו רוצים לפרסם, נגיד במקרה שלנו, שימו לב, יש ID אחד שהוא גם חובב אופניים וגם פיצה, וזה בדיוק הבן אדם שאם נראה אותו באחת מפלטפורמות הפרסום, או הם יראו אותו, אני אבקש שיעבירו לו מודעה ואני אשלם על זה כסף גם. ברור?
אוקיי, אז קצת מספרים, set sizes שלנו באירוספייק, אז devices יש לנו 7 ביליון, 2.7 ביליון פרסון, זה בעצם קישור בין devices שנראים שקשורים לאותו entity, ו-600 מיליון household, זה מספרים די גדולים, ואחר כך בעצם בשביל להשתמש במידע הזה שאנחנו יצרנו אצלנו, צריך להעביר את זה לכל הפלטפורמות פרסום, אז את כל הדבר הזה אנחנו שולחים לכל הפלטפורמות פרסום הידועות, ורק שזה שם אנשים יכולים בעצם להריץ את הקמפיינים. אוקיי, איך זה הכל עובד? אז אנחנו מקבלים מידע בצד שמאל פה מפרטנרים, המערכת שלנו בעצם עושה קלסיפיקציה והחלטות למי צריך לשלוח את המידע הזה, ופה נכנס אירוספייק, אנחנו קוראים וכותבים, קוראים מידע מאירוספייק בשביל לעשות את כל המשין לרנינג הזה, וגם לקחת החלטות, וגם כותבים בחזרה את מה שצריך. מבחינת דאטה, זה הכמויות של הדאטה שלנו, נדלג על זה. אוקיי, אז למה בעצם בחרנו את אירוספייק? יש לנו מקרים שיש לנו SLA של 250 מיליסקנד, והיינו חייבים לעמוד בו, ורצינו דאטאבייס מאוד מאוד מהיר. תחשבו שאם יש לנו כמה קריאות לדאטאבייס שקורות בזמנים מאוד מהירים של מיליסקנד או שתיים, אז זה נון אישיו. אם זה דאטאבייס שמגיב לאט, זה יכול להתחיל להיות בלוקר בכלל ל-SLA הזה. אז זה היה אחד הדברים הראשוניים. שתיים, הדאטה שלנו כל הזמן גדל ורצינו להיות מסוגלים לגדול עם הזמן. מולטי ריג'ן שהזכרתי, סטביליטי, שאני אגיד על זה כמה מילים עוד מעט, והיכולת לגדול. מה קרה בפועל? רגע, עברתי אחורה, אני מסתבך פה. מה קרה בפועל? אז זה מה שאנחנו רואים בפועל. אחד, תשימו לב ש-97% מהתגובות הן פחות מ-1 מיליסקנד. זה מספרים שהוצאתי משבוע שעבר, ממוצע לשבוע שעבר. וב-99% מהקריאות לאירוספייק זה בפחות מ-1, מ-2 מיליסקנד, שזה מספרים מעולים. עם הזמן אנחנו מאוד מאוד גדלנו, ולא הייתה שום בעיה, אנחנו פשוט באים ומוסיפים מכונות. דרך אגב, אותו דבר, דיברו על זה קודם, נדמה לי סריני דיבר על זה, על היכולת להחליף מכונות, שיש אלגוריתמים שיודעים לעשות ריבלנסינג של הדאטה. מדי פעם התקלות שיש לנו זה שיש איזה בעיה באיזה מכונה באמזון, הלך איזה דיסק, פשוט מוציאים את המכונה, עושים ג'וין למכונה אחרת, וזהו, הכל עובד לבד, לא צריך לעשות כלום, אז זה מאוד מאוד נחמד. מולטי ריג'נס שסיפרתי לכם, וסך הכל שאני חושב אחורה בשנים האחרונות, זה פשוט עובד, אנחנו כמעט לא עושים כלום חוץ מאיזה עדכונים מדי פעם או החלפת מכונה. טוב, זה אני אדלג. בואו נסכם. אז בגדול דיברנו על בעצם מה הייתה ההבטחה הגדולה של אירוספייק ולמה אנחנו בחרנו להשתמש באירוספייק. ראינו למה זה ממש התאים לנו, זה פשוט ענה לנו על כל הצרכים. וראינו שבפועל זה די עמד בכל ההבטחות. זהו, בזה אני אסכם. מי שמעוניין לשאול אותי שאלות או לחפש אותי יכול למצוא אותי כאן, ותודה רבה.